אוקיי, אני רוצה להוכיח את המשפט הזה. אם יש גבול לנגזרת כש-X שואף לנקודה, אז היא גזירה בנקודה, והגבול הזה זה הנגזרת בנקודה. אוקיי? זה מה שאני רוצה להוכיח. הוכחה, אני יכול אפילו להתחיל אותה פה, במקום ההערה הזאת, למעשה נראה שאם יש גבול מימין, אז הוא שווה לנגזרת מימין, כנ"ל עבור F תג מינוס, ולכן הגבול. אוקיי? אז בואו נראה את זה. אז זה הוכחה טיפה עדינה, טיפה טכנית, אבל מאוד בסיסית. אז תהי דלתא, אני מנסה לתחום את הסביבה שבה הנתונים שלי מתקיימים, תהי דלתא כך שבסביבה הימנית, x0 פלוס דלתא, f רציפה וגזירה. Okay? היא גזירה באיזושהי סביבה מנוקבת, לכן אם אני מסתכל רק על סביבה ימנית פתוחה, אז היא גזירה שם ורציפה שם. יש כזאת. בסדר? אז פה הפונקציה גזירה ורציפה. יהי, עכשיו אני לוקח איזושהי נקודה פה, אז יהי h בין 0 לדלתא, h בין 0 לדלתא, ונפעיל את משפט, בלי לדעת מה אני הולך להפעיל, תנו איזה ניחוש פרוע. דרבו, כי דיברנו עליו בשעה הקודמת, לא דרבו, ניחוש הפרוע הבא, לגרנג', אוקיי? אתם לא יודעים, זה לגרנג', אין חוכמות. נפעיל את משפט לגרנג' על הקטע x0 סגור, x0 פלוס h. אז אם h הוא בין 0 לדלתא, אז הקטע הזה, או הקצה הימני שלו, מוכל פה, כי h הוא בין 0 לדלתא, אני סוגר אותו ב-x0, תנאי משפט לגרנג' מתקיימים. מה היו תנאי משפט לגרנג'? הפונקציה צריכה להיות גזירה בפתוח, זה בסדר, היא גזירה בפתוח, מסכימים? ורציפה בסגור, והיא רציפה בסגור, כי הנתון היה שהיא רציפה בסביבה, לא בסביבה מנוקבת. האם מסכימים שתנאי לגרנג' מתקיימים? הפונקציה רציפה בקטע הזה וגזירה בקטע הפתוח. אני לא יודע גזירות ב-x0. בסדר? אוקיי. מה אומר לגרנג'? לגרנג' אומר שאני יכול לכתוב f בקצה b, שעכשיו זה x0 פלוס h, פחות f בקצה a, שעכשיו זה x0, חלקי b מינוס a. מה זה b מינוס a? x0 פלוס h פחות x0 h. זה שווה למה? לפי לגרנג' ל-f tag, איפה? באיזה נקודה? איזושהי נקודה c, לא יודע מי היא, אבל איפה היא? בין x ל-x0 ועוד h. מסכימים? באיזושהי נקודה C, אני לא כותב C כי אני הולך לכתוב פה עוד רגע משהו אחר, איזושהי נקודה C בין X0 ל-X0 פלוס H. האם אתם מסכימים? בסדר? אז יכולתי לכתוב פה C, אבל אני רוצה לכתוב פה משהו טיפה אחר, שהוא טיפה מפחיד, אבל צריך שנייה לחשוב עליו, ואז רואים שזה בסדר, וזה משהו שחוזר כחוט השני, משתמשים בזה הרבה, כדאי להתרגל לזה. אז אני אכתוב פה X0 פלוס תטא h, אז נכתוב, נפעיל את משפט לגרנג' על הקטע הזה, קיימת תטא בין 0 ל-1, כך שזה. תסתכלו רגע על הנקודה הזאת, x0 פלוס תטא h. אם תטא היא 0, מה כתוב פה? x0. אם תטא היא 1, מה כתוב פה? x0 פלוס h. ואם תטא היא איזשהו מספר בין 0 ל-1, אז זאת איזושהי נקודה בין x0 ל-x0 פלוס h. מסכימים? אז זה דרך שנראית מתוסבכת לכתוב c בין x0 ל-x0 פלוס h. מסכימים? והסיבה שאני קצת מאתגר אתכם זה שעושים את זה הרבה. בסדר? כולם? אוקיי. אז זה מה שאומר לגרנג', ערך הפונקציה בקצה 1, פחות ערך הפונקציה בקצה 2, חלקי הפרש הקצוות, זה שיפוע מיתר, שווה לערך הנגזרת באיזושהי נקודת ביניים. זה בדיוק לגרנג'.
בסדר? אוקיי. כאשר h שואף ל-0, אבל תזכרו שאני מדבר על, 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 רק על הגבול מימין. אז כאשר h שואף ל-0 פלוס, מה קורה לתטא h? גם תטא h שואף ל-0, וגם פה מימין. נכון? כי תטא זה בין 0 ל-1. תטא אגב תלוי ב-h, לכל h יש תטא אחר, אבל זה לא משנה. מסכימים? ולכן, תטא h שואף ל-0 פלוס, אז x0 ועוד תטא h שואף למה? ל-x0. x0 ועוד תטא h שואף ל-x0 פלוס. כי זה דברים מימין ל-x0. מסכימים? אוקיי. לכן, לפי הנתון, למה שואף f tag של x0 ועוד תטא h? ל-f tag ב-x0. נכון? לא נכון. בפלוס. למה? אני לא יודע שהוא קיים. בואו נראה מה אומר הנתון. אוקיי? הנתון אומר, בואו נחזור רגע ללוח. הנתון אומר, קיים הגבול של f tag, בואו נקרא ל-x רגע משהו. אתם מסכימים לקרוא ל-x רגע משהו? הנתון אומר קיים הגבול של f tag של משהו, כשהמשהו שואף ל-x0. ומה הגבול הזה? l, זהו, זה הנתון. ל-f tag משהו יש גבול שקוראים לו l, כשמשהו שואף ל-x0. שוב אני אומר את זה לפני שאני חוזר ללוח ההוא. ל-f tag משהו יש גבול שקוראים לו l, כשמשהו שואף ל-x0. בסדר? בואו נחזור לפה. ל-f tag משהו יש גבול שקוראים לו l, כשמשהו שואף ל-x0. בסדר? לכן לפי הנתון, אגף ימין שואף ל-l. כש-h שואף ל-0 פלוס, המשהו הזה שואף ל-x0, לפי הנתון, f tag במשהו שואף ל-l. קיים. בסדר? אבל אם אגף ימין שואף ל-l, ואגף ימין שווה לאגף שמאל, למה שואף אגף שמאל? ל-l. אגף ימין זה בשורה הזאת, כן? לפיכך, גם אגף שמאל שואף ל-l. כלומר, הגבול של זה שווה l כש-h שואף ל-0 פלוס. הגבול כש-h שואף ל-0 פלוס של הביטוי הזה, f של x0 פלוס h, פחות f של x0, חלקי h, שווה l. אבל מה זה הגבול הזה? זה בדיוק, לפי ההגדרה. f tag ו-x0, אבל פלוס, כי הוכחנו רק מימין. בסדר? אוקיי. אני רואה על העיניים שלכם שחלק מסתכלים עליי, לא בסדר בכלל. אבל אתם צריכים לקרוא את זה שוב. אתם צריכים לחזור, אני חושב, על השעה הקודמת, על כל מה שעשינו עד הנקודה הזאת, וטיפה להבשיל עליה. לקרוא את זה שוב ולתת לדברים לחלחל. כל מה שעשינו היה אמירות על F tag. לא אמירות על F, אמירות על F tag. ש-F tag מקיים את תכונת ערך ביניים, ש-F tag, מה יכול או לא יכול להיות F tag, איזה אי-רציפויות יכולות להיות ל-F tag, אוקיי? הכל תכונות של F tag, לא של F, וזה קצת מבלבל. בסדר? אוקיי. אני רוצה טיפה להחזיר אתכם לדברים שיהיו אולי יותר קצת קרובים לקרקע המציאות. בואו נעשה דוגמה. זה קצת אבסטרקטי, אני חושב שבעיקר זה מה שמבלבל, שהיינו הרבה בעולם האבסטרקטי עכשיו, בטח ההוכחה הזאת. אני רוצה להחזיר אתכם לדוגמה קונקרטית, אוקיי? דוגמה. לתת דוגמה קונקרטית.
עם המשפחה של דוגמאות שראינו כבר, ונתתי לכם אפילו לבדוק לבד, אבל אני רוצה בכל זאת לעשות אותה, אז בואו נסתכל על הפונקציה x בחזקת שלושה חצאים, סינוס 1 חלקי x, זה כש-x שונה מ-0, ו-0 כש-x שווה ל-0. אוקיי? פעם קודמת דיברנו על x בריבוע, סינוס 1 חלקי x, ואמרתי לכם, שימו אלפא ותעשו את זה באופן כללי. אוקיי? אז אני רוצה לעשות עוד אחת מהמשפוחה, שלושה חצאים, רק תשימו לב שזה לא בדיוק מוגדר. ל-x שלילי, x בשלישית הוא עדיין שלילי, ולעשות לו שורש אני לא יכול. אז בשביל שזה יהיה מדויק, אני שם פה ערך מוחלט. עכשיו זה באמת מוגדר. בסדר? מה אני רוצה? אז זה דוגמה. אני רוצה לגזור בסך הכל. לגזור את זה. אוקיי? עכשיו, הערה קטנה, חשובה מעין כמותה, משהו שמישהו שאל אותי בהפסקה. אין משפט שאומר כל פונקציה אלמנטרית גזירה בתחום הגדרתה. אין משפט כזה. נחשו למה אין משפט כזה? כי הוא לא נכון. זו סיבה חשובה. אוקיי? כל פונקציה אלמנטרית רציפה בתחום הגדרתה, נכון. וואחד משפט, מאוד שימושי. לא כל פונקציה אלמנטרית גזירה בתחום הגדרתה, כי יש פונקציות אלמנטריות, למשל, שורש שלישי של x, מוגדרת על כל הישר, לא גזירה ב-0. למשל, ערך מוחלט x, שהיא אלמנטרית, אוקיי? כי זה שורש של x בריבוע, מוגדרת על כל הישר, לא גזירה ב-0. אוקיי? אז אין משפט שאלמנטרית גזירה בתחום הגדרתה, אנא, אל תשתמשו באין משפט הזה. אוקיי? זה לא אומר שאין כללי גזירה. אם F גזירה ו-G גזירה, אז ההרכבה גזירה, או הסכום גזיר, או המנה גזירה. אוקיי? אבל לא כל אלמנטרית גזירה. בסדר? ברור? זה טעות סופר נפוצה, ממש חשוב לדעת את זה. אוקיי, בואו נגזור. זאת כן גזירה. נגזור. אז איך אני גוזר? אני אתחיל בלגזור ב-0. איך אני גוזר ב-0? לפי ההגדרה, אוקיי? אין לי ברירה, אני לא יכול להפעיל כללי גזירה. יתר על כן, גם באפס זה הולך טיפה להיות יותר מורכב מהדוגמה הקודמת, כי יש לי פה את הערך מוחלט הזה. אז כשאני מחשב את הגבול, אני אצטרך לחשב בנפרד את הגבול מימין ואת הגבול משמאל. אוקיי? אז יאללה. הגבול, כש-H שואף, למה H? מי אמר H? איפה H? כש-X שואף ל-0 פלוס של F של X, פחות f של 0, חלקי x פחות 0. זה הגבול שמגדיר את הנגזרת, נכון? אני רוצה לחשב את הגבול הזה, אבל בשביל לחשב אותו, אני אחשב קודם כש-x שואף ל-0 פלוס, ואחרי זה כש-x שואף ל-0 מינוס, הם יצאו אותו דבר, ולכן זה הגבול. אז מה זה? למה לקחתי גבול מצד אחד קודם? כי אני רוצה לכתוב פה f של x, ו-f של x, אם x הוא שלילי או x הוא חיובי, זה לא אותו דבר. אז כש-x הוא חיובי, מימין ל-0, מה שכתוב פה זה פשוט x בחזקת שלושה חצאים, סינוס 1 חלקי x, מינוס f של 0, מה זה f של 0? 0, חלקי x פחות 0. כלומר, זה הגבול x שואף ל-0 פלוס, של, מה זה x בחזקת שלושה חצאים חלקי x? זה x בחצי או שורש x, סינוס 1 חלקי x, למה שווה הגבול הזה? אפס. למה? לא חסום, אלא חסום סינוס 1 חלקי x כפול משהו ששואף ל-0. x בחזקת חצי. כולם מסכימים? אוקיי. אז זה טיפל לי בגבול מימין שמופיע בהגזרת הנגדרת. בסדר? עכשיו אני צריך את הגבול משמאל. גבול x שואף ל-0 מינוס של f של x פחות f של 0 חלקי x פחות 0, אז אני ישר כותב את זה. כש-x הוא שלילי, מה אני אכתוב פה? מינוס x. בחזקת שלושה חצאים, כפול סינוס 1 חלקי x, פחות f של 0 זה עדיין 0, חלקי x. זה הגבול שאני צריך משמאל. מסכימים? איך אני עושה את זה? צריך מאוד בזהירות עכשיו. פה כתוב מינוס x כפול מינוס x בחזקת חצי. מסכימים? לפי כללי חזקות ממשיות. מינוס x כפול מינוס x בחזקת חצי. אז המינוס x חלקי x משאיר לי מה? מינוס 1. אז יש לי מינוס
ונשאר לי המינוס x בחזקת חצי, סינוס 1 חלקי x. בסדר? מה הגבול של זה כש-x שואף ל-0? גם 0. למה? אותו דבר, נכון? זה חסום וזה שואף ל-0. בסדר? אז זה חסום וזה שואף ל-0. אותו דבר כאן. בסדר? אז מה הראינו? הראינו שהגבול של הביטוי הזה כש-x שואף ל-0 פלוס שווה 0, גם כש-x שואף ל-0 מינוס, הגבול של הביטוי הזה שווה 0. מסקנה, הגבול של הביטוי הזה כש-x שואף ל-0 שווה 0, כלומר? נכון. אז מסקנה עד כאן, כל מה שעשינו עד עכשיו זה לחשב את f תג 0. זה הכל. f תג ב-0 היא 0. אוקיי? מה אני עושה ב-x'ים שאינם 0? איך אני גוזר את זה? לפי כללי גזירה, שוב אני אהיה צריך להפריד x'ים חיוביים ו-x'ים שליליים, כי ל-x'ים חיוביים הערך המוחלט איננו, ול-x'ים שליליים גם הוא איננו, אבל מופיע מינוס x במקום. בסדר? אז בואו נכתוב ישר מה זאת f tag x שווה, יהיו לי שלושה דברים. יהיה לי כאשר x חיובי, כאשר x שווה 0, וכאשר x שלילי. כש-x שווה 0, זה מה שחישבנו, יצא לנו 0. מה זה כש-x חיובי? אוקיי? אז בואו נשרבט לנו פה בצד את הפונקציה. אז אני רוצה לגזור את x בשלושה חצאים כפול סינוס 1 חלקי x. זה הפונקציה כש-x חיובי. מסכימים? איך אני גוזר דבר כזה? יש פה נגזרת של מכפלה, ובתוך זה יש כלל שרשרת. נכון? כלולה. נגזרת של x בשלושה חצאים, זה שלושה חצאים, x בחצי, כפול זה, לא גזור. ועוד, x בשלושה חצאים, לא גזור, כפול נגזרת של זה, לפי כלל שרשרת, קוסינוס, 1 חלקי x, כפול נגזרת פנימית, מינוס 1 חלקי x בריבוע. האם מסכימים? אוקיי. עכשיו, מה עם x שלילי? אז אם x שלילי, הפונקציה, ערך מוחלט של x זה מינוס x. אז עכשיו הפונקציה שאני רוצה לגזור, זה זאת. מסכימים? אוקיי, סבבה. אז מה אני מקבל? מה הנגזרת של מינוס x בחזקת שלושה חצאים? עדיין יש לי שלושה חצאים, מינוס x בחזקת חצי, נכון? כפול נגזרת פנימית. מינוס 1. כפול סינוס 1 חלקי x, לא גזור. מסכימים? ועוד, זה לא גזור, מינוס x בחזקת שלושה חצאים, כפול נגזרת של זה, קוסינוס 1 חלקי x, כפול נגזרת פנימית. זאת f tag, והיא מוגדרת לכל x. האם אתם מסכימים? כן. מבחינת טרמינולוגיה, מה שרשמת בלוח הימני, אוקיי. זה נחשב הוכחה לפי הגדרה? זה לא הוכחה לפי הגדרה, זה חישוב לפי הגדרה. חישבתי את f tag ב-0 לפי הגדרה. זה לא לפי גבולות חד-צדדיים? ככה, זאת ההגדרה. כל משפט זה לפי הגדרה. לא, לא השתמשתי בשום משפט, השתמשתי בהגדרה. אוקיי, פה השתמשתי במשפטים. שעבדנו לא מעט להוכיח אותם. נגזרת של מכפלה, נגזרת של הרכבה, כלל השרשרת. היה לנו שם הגדרה שקולה לנגזרת ובעזרתה. לגזור לפי הגדרה, מה שעשיתי פה זה לגזור לפי הגדרה, לחשב את הגבול הזה. זאת הגדרת הנגזרת. כי אני, הגדרת הנגזרת היא חשב את הגבול הזה. אוקיי? איך אני מחשב את הגבול? זה אני יכול לחשב אותו בכל מיני דרכים. גם פה השתמשתי בתוכו במשפט של חסומה כפול שואפת לאפס. אבל הגדרת הנגזרת היא חשב את הגבול הזה. חישבתי לפי הגדרה. עכשיו, איך אני מחשב גבולות? זה כבר תורה שלמה של איך מחשבים גבולות. זה כבר לא קשור לנגזרת. מהצעד הזה והלאה זה כבר חשב גבול. ברור שאני משתמש במשפטים. אוי ואבוי, אם עכשיו בשביל לחשב את הגבול הזה הייתי הולך לאפסילון דלטה. אוקיי? גוואלט. גוואלט. בסדר? אוקיי.
אז מה, מה, מה קיבלתי פה? קיבלתי את ה-F-tag המפחידה הזאת. אני טוען ש-F-tag, אז F-tag לא חסומה ליד אפס. אוקיי? בפרט יהיה לה אי רציפות עיקרי באפס, אבל לא כמו הדוגמה הקודמת עם ה-X בריבוע סינוס 1 חלקי X, אלא מצב עוד יותר קשה. אוקיי? למה? איך אני רואה שהיא לא חסומה? תסתכלו אפילו רק על זה. אני אראה רק שהיא לא חסומה מימין. זה כבר אומר שהיא לא חסומה. נכון? אם מימין ל-F היא לא חסומה, אז היא לא חסומה. בסדר? תגידו כן. אוקיי. אז בואו נסתכל על זה. לזה, מה אני יכול להגיד עליו? מה קורה כשאני מתקרב ל-0? שואף ל-0, נכון? מאותה סיבה שכבר השתמשנו בה כמה פעמים, זה שואף ל-0 כפול זה חסום. מסכימים? אז הגורם הזה שואף ל-0, הגורם הזה שואף ל-0, כש-x שואף ל-0 פלוס. האם כולם מסכימים? אוקיי? אז הגורם הבעייתי זה זה. מה כתוב פה? כתוב פה x בחזקת 3 חצאים, חלקי x בריבוע. כלומר, 1 חלקי שורש x, כי 1 חלקי שורש x כפול קוסינוס 1 חלקי x לא חסום. מימין ל-0. למה? איך נראה הדבר הזה? בואו נבין איך הוא נראה. קודם כל אפשר לראות שהוא לא חסום, כי זה משהו חסום וזה שואף לאינסוף. נכון? אבל בואו נבין גם איך נראית הפונקציה הזאת. זה אי רציפות, אין מושג כזה מה שאני הולך להגיד עכשיו, אני ממציא אותו. זה אי רציפות עיקרית עיקרית. אוקיי? זה גם מתנדנד באטרף כמו קוסינוס 1 חלקי x, אבל גם עושה את זה ככה. תסתכלו אתם ככה. זה גם מתנדנד כמו קוסינוס 1 חלקי x, אבל גם האפליטודה הולכת וגדלה בטירוף. מצליחים לדמיין את זה? כי כל פעם אני מחלק במשהו יותר ויותר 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 קטן, כלומר מכפיל במשהו יותר ויותר ויותר גדול. כשאני מתקרב לאפס. אז הדבר הזה נראה, אם זה 1 חלקי שורש x, אז הפונקציה הזאת נראית משהו כזה. אולי נצייר גם את המינוס שלו, נראית משהו כזה. אימא למוחלט. אוקיי? ופה כמובן יש... מה? מפץ הגדול, כן. כל אחד ומה ש... בסדר? ברור מה קורה פה. מסכימים שזה נראה משהו כזה? זה קוסינוס 1 חלקי X שמתנדנדת בין מינוס 1 ל-1, אבל כל פעם אני כופל אותה בערכים יותר ויותר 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 גדלים, נכון? כש-X הוא מיליונית, אז 1 חלקי זה הרבה מאוד, ואני כופל את זה. בסדר? אז F-tag לא חסומה, בסוגריים כמובן, ש-F-tag, מה? ש-F-tag לא רציפה ליד, ב-0, וזו היא רציפות עיקרית. זה אנחנו כבר יודעים שלנגזרת יכולות להיות רק אי רציפויות מסוג עיקרי. בסדר? אבל תשימו לב מה מיוחד באי רציפויות העיקריות האלה, הם כן מקיימות תכונת ערך ביניים. אתם רואים שפה כל ערך ביניים מתקבל. אוקיי? רואים את זה? אז זה כן מקיים תכונת ערך ביניים למרות האי רציפות. בסדר? שאלות. אז זה אוסף דוגמאות חשוב, בפרט חשוב לדעת לעשות את הדברים האלה בדיר ובלקום, כן? אם מישהו לא יודע לגזור, גם לגזור לפי כללי גזירה וגם לגזור לפי הגדרה, אז כל מה שאני מדבר זה פקה, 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 פקה. יש קריקטורה כזאת של גרי לארסון, איך הכלב שומע את העולם. בלה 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 ג'ורג'י, בלה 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 ג'ורג'י, בלה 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 ג'ורג'י, בלה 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 ג'ורג'י, כן, ג'ורג'י זה הכלב שלי. אז זה בערך מה שאתם שומעים אם אתם לא יודעים לגזור, אוקיי? צריך לדעת לגזור.
אוקיי. אז אני רוצה לעוד כמה מילים לומר בהקשר הזה של חסימות של הנגזרת. אז קודם כל, האם פונקציה נגזרת, האם נגזרת חייבת להיות חסומה? האם נגזרת חייבת להיות חסומה? נכון, הרגע הראינו ש... אני רק בודק שתי מרים, כן? צודקים, הרגע הראינו שלא. הרגע נתנו דוגמה לנגזרת, שנגזרת לא חייבת להיות חסומה. והנה משפט שאמרנו אותו. אתם כבר יודעים אותו, רק לא ידענו להגיד אותו במילים מדויקות. אם F גזירה בקטע I, ו-F טאג חסומה בקטע, אז מה אני יכול להגיד על F עצמה? נכון. רציפה במידה שווה. אני מזכיר לכם, לרציפה במידה שווה יש הגדרה, שתכף נשתמש בה בשביל להוכיח את זה, אבל יש גם אינטואיציה. והאינטואיציה שלנו ללהגיד רציפה במידה שווה, הייתה להגיד שהפונקציה לא יכולה שהתלילות שלה תגדל ותגדל ותגדל. זוכרים את זה? ואיך אני אומר תלילות? עכשיו אני יודע להגיד תלילות. מה זה תלילות? זה שיפוע. נכון? ומה זה שיפוע? נגזרת. ומה זה להגיד התלילות לא יכולה להיות גדולה מדי? הנגזרת חסומה. אם הנגזרת חסומה, השיפוע חסום, אז יש רציפות במידה שווה. בסדר? זוכרים את האינטואיציה הזאת? אז אני רוצה להוכיח את זה עכשיו, ואנחנו נגלה שההוכחה היא כלולה. אוקיי? הוכחה ממש של שורה וחצי מההגדרה של רציפות במידה שווה. אוקיי? בדרך אני אזכיר לכם את ההגדרה. אז F טאג חסומה. מה זה להגיד F טאג חסומה? זה להגיד שקיים איזשהו, נקרא לו M גדול, כך שלכל X בקטע מתקיים F טאג X קטן מ-M. זה להגיד F טאג חסומה. האם אתם מסכימים? תגידו כן. אוקיי. עכשיו תשאירו שורה פה, אולי נכתוב יהי אפסילון ואז תשאירו שורה. בואו נזכר מה זה להגיד רציפה במידה שווה. רציפה במידה שווה זה להגיד F של X פחות F של Y בערך מוחלט, קטן מאפסילון. כאשר מה? האם לכל X ו-Y F של X פחות F של Y קטן? נכון. אני צריך להראות שקיים דלתא, כך שאם X פחות Y קטן מדלתא, אז F של X פחות F של Y קטן מאפסילון. מסכימים? כולם מסכימים? אוקיי. אז מתי הייתי יודע להגיד את זה? בואו ננסה. אני צריך משהו להגיד על F של X פחות F של Y. וואלה, אני לא רואה פה F של X פחות F של Y, בשום מקום. אוקיי? אז אני, שום כלי שהיה לי עד עכשיו, אני לא יכול להשתמש בו. מה אני אעשה? אכפיל וחלק בצמוד? אוקיי? אשתמש בנוסחאות טריגונומטריות? אני לא יודע. לא יודע כלום. אוקיי? אבל מה אני כן יודע? אוקיי? אני ממש מראה לכם איך אני חושב. אוקיי? אני יודע גזירות. או, נגזרת. האם בנגזרת יש F של X פחות F של Y? יש. נכון? מה זה נגזרת? זה, טוב, לא קוראים לזה Y, אבל זה לא נורא. F של X פחות F של Y, חלקי X פחות Y. נכון? זה מה יש בנגזרת. ומה זה חלקי X פחות Y? X פחות Y זה מה שאני רוצה לראות. נכון? אז אני כמעט בא לי להגיד, אל תכתבו מה שאני עושה עכשיו, אל תכתבו את זה. נורא בא לי להגיד, זה חלקי X פחות Y, זה הנגזרת. אל תכתבו, זה קשקוש. וזה קטן מ-M, ואני בכיוון, אוקיי? האם אתם מסכימים שבא לי להגיד את זה? אוקיי? רק זה לא נכון. למה זה לא נכון? נגיד שהייתי יכול רגע לה. זה לא נכון כי חסר פה אלים. נכון? חסר פה הגבול. אבל נגיד שהייתי יכול להגיד את זה. נגיד שזה כן היה נכון, שאני ככה מטטה החוצה את אלים. אוקיי? נגיד. אז מה הייתי עושה? אתם לא כותבים, נכון? הייתי אומר, סבבה. אני אכפיל את שני הצדדים ב-X פחות Y, הנה, אז זה שווה F טאג X כפול X פחות Y, נכון?
נכון? אילו זה היה נכון. ו-F תג X קטן מ-M, אז מה יהיה דלתא? נכון. נגדיר דלתא להיות אפסילון חלקי M, אתם עוד לא כותבים, כי זה לא נכון. נגדיר דלתא להיות אפסילון חלקי M, ואז אם X פחות Y קטן מדלתא, אז זה שווה לזה, זה קטן מאפסילון חלקי M, זה קטן מ-M, הכל קטן מאפסילון וסיימתי. מסכימים? אז זה ממש כלולה, אילו נגזרת הייתה הפרש האפים, חלקי הפרש ה... אילו נגזרת הייתה מיתר. נכון? זה מה שכתוב פה, מיתר. F של X פחות F של Y, חלקי X פחות Y. מסכימים? כולם רואים את זה? הנגזרת היא לא מיתר, היא גבול של מיתרים. מה עושים? לגרנג', יפה. איך שימחתם אותי שאמרתם את זה? לגרנג', בדיוק. לגרנג' מאפשר לי להזדקות על הגבול הזה. מה אומר לגרנג'? מה אומר לגרנג'? לגרנג' אומר, לגרנג' אומר, תיקחו את ה-X ואת ה-Y הזה, איזה שם X ו-Y, לא משנה, לפי לגרנג', אני מסתכל, זה XY בקטע, הפונקציה גזירה ולכן רציפה בכל הקטע, קיימת C בין X ל-Y, כך ש... F של X פחות F של Y חלקי X פחות Y שווה F טאג C. זה כן נכון. הוא קוסם על הגרנג' הזה. מסכימים שזה נכון? F טאג C שווה F של X פחות F של Y חלקי X פחות Y. זה מה של הגרנג' אומר. מסכימים? והנה עכשיו... הוא בדיוק אומר, הנגזרת באיזושהי נקודה מתלכדת עם שיפוע מיתר. זה הציור של לגרנג' שציירנו כל הזמן. בסדר? כולם איתי? ועכשיו באמת סיימתי. תוסיפו רגע את השורה הזאת, נגדיר דלתא שווה אפסילון חלקי M, ואז אם X פחות Y קטן מדלתא, אז F של X פחות F של Y, זה F טאג בנקודה הזאת C, שאני לא יודע איפה היא, איפשהו בקטע, כפול X פחות Y, אבל מה אני כן יודע על F טאג C? קטן מ-M, זה הנתון, כי לכל X בקטע. אז זה קטן מ-M, X פחות Y, וזה קטן מ-M, בסדר? תראו איך לגרנג' מופיע פשוט כל הזמן, ותמיד באותו תפקיד, תמיד לאפשר למשהו שהוא נגזרתי כזה באופי, אבל הנגזרת היא גבול, היא לא שיפוע מיתר, והופך אותו למשהו קונקרטי, לשיפוע מיתר באיזושהי נקודה. אוקיי? אז זה מסיים את ההוכחה. עכשיו, אני רוצה להכניס פה, אולי נעיר כמה הערות קודם. זה הערות שאמרנו, אבל אולי כדאי כן להגיד אותן שוב. זו האינטואיציה, זו האינטואיציה שהייתה לנו, אז הערה, זו האינטואיציה של תלילות חסומה שדיברנו עליה. אוקיי? לתלילות חסומה אין מושג כזה, לכן הוא היה אז והוא עדיין במרכאות, אבל יש מושג נגזרת חסומה, ואם הנגזרת חסומה, אז הפונקציה רציפה ממש. שאלה? כי לא צריך את זה, ברגע ש-X שונה מ-Y אז זה נכון, ואם X שווה ל-Y אז F של X פחות F של Y גם יהיה 0, וזה גם בסדר. אוקיי? אז זו אמירה מיותרת. אוקיי? פשוט לא צריך את זה. אוקיי, אז... ועוד הערה, אני רוצה להזכיר לכם גם, אני חוזר על דברים שאמרנו, אבל למען הסדר הטוב, ההפך לא נכון. ראינו ש... שורש X היא רציפה במידה שווה, רציפה, ולכן, לפי קנטור היינה, רציפה ממש, ב-0,1 למשל, אבל, F טאג, מה הנגזרת של זאת?
אחד חלקי פעמיים שורש x לא חסומה. נכון? כש-x מתקרב לאפס, הדבר הזה שואף לאינסוף. בסדר? אולי ניקח אותה באפס אחד פתוח. אוקיי. זאת מוגדרת רק ב-0, 1 פתוח. הרציפות במש ב-0, 1 סגור זה נכון, ובפרט ב-0, 1 פתוח. אוקיי? אז רציפה במש ב-0, 1 נכתוב, ובפרט ב-0, 1 פתוח, אבל הנגזרת שמוגדרת רק ב-0, 1 פתוח לא חסומה. בסדר? אוקיי. אני רוצה עוד הערה אחת, אולי הגדרה קודם. יש מושג כזה, אנחנו לא נשתמש בו הרבה, אבל כדאי להכיר, של פונקציה לפשיצית. מושג, אוקיי? F נקראת ליפשיץ או לפשיצית, על שם מתמטיקאי שקראו לו ליפשיץ, אם קיים K גדול, איזשהו קבוע, כך ש F של X פחות F של Y, קטן מ-K, X פחות Y, לכל X ו-Y בקטע. זה נקרא פונקציה לפשיצית עם קבוע K. אוקיי? ה-K הזה זה חלק מההגדרה. אוקיי? עכשיו, אתם עלולים להתקל פשוט במושג הזה, והרבה פעמים הוא שימושי, אבל אני רק נוגע בו בקצה המזלג. אוקיי? אז זוכרים את זה? f של x פחות f של y, קטן מ-k x פחות y. עכשיו בואו נסתכל רגע בלוח הקודם. אני טוען שהראינו פה בעצם איזה ארבעה משפטים על הדרך, או לפחות שלושה, אוקיי? האם אתם מסכימים שאם f תג חסומה, אז f לפשיצית? למה? כי f של x פחות f של y, קטן מ-m x פחות y. אז ה-m הזה זה ה-k. מסכימים? רואים את זה? אם F טאג חסומה, אז F עצמה לפשיצית. האם אתם מסכימים? אוקיי. האם אתם מסכימים שאם F לפשיצית, אז היא רציפה במידה שווה? גם זה מתחבא פה. אם היא לפשיצית, אני לא צריך את הצעד ביניים הזה, תמחקו את זה, ותמחקו את כל הבלבלה שלפני. F של X פחות F של Y, קטן מ-KX פחות Y, קטן מ-אפסילון, נגדיר דלטה שווה אפסילון חלקי K או אפסילון חלקי M. מסכימים? כולם רואים את זה? אז בעצם יש פה אמירה הרבה יותר גורפת, אני חוזר לכאן ונוסיף את זה פה למעלה, יש פה שרשרת של גרירות שהיא שימושית. זה לפעמים שימושי לעשות דברים כאלה. אז הערה שנובעת, פשוט מתחבט בהוכחה שגם ככה הייתה קצרה שכבר עשינו, F טאג חסומה גורר F לפשיצית גורר F רציפה ממש, וזה אנחנו יודעים, גורר F רציפה. מסכימים? בסדר? ואת כל הכיוונים האלה בעצם הוכחנו. אוקיי? את שתי ההוכחות האלה הרגע זרקתי בעל פה והסכמתם. הן פשוט כתובות שם. מיידיות מההגדרה. מיידיות לגמרי. בסדר? מה לגבי הכיוונים ההפוכים? האם רציפה גורר רציפה במידה שווה? לא. האם אתם יודעים לתת לי דוגמאות לפונקציות רציפות שהן לא רציפות במידה שווה? נכון, 1 חלקי x למשל, סינוס 1 חלקי x, נכון? כל הדוגמאות האלה שבעצם מה שגורם להם לא להיות רציפות במידה שווה, זה השתוללות של הנגזרת. מסכימים? אוקיי. האם רציפה במידה שווה בהכרח גורר לפשיצית? אז זה קשה לכם עוד לענות על זה, כי עוד, אתם אולי עוד לא חיים את ה... את מה זה להיות לפשיצית, אוקיי? אבל גם זה לא נכון. מה?
למה ההפך של המשפט? לא, פה אני מדבר על קיום נגזרת חסומה. אז אתה טוען שפה יש אם ורק אם. גם זה לא נכון. אוקיי? כל הגרירות ההפוכות הן לא נכונות. כל הגרירות ההפוכות הן לא נכונות. תנסו לחשוב על דוגמה נגדית פה ודוגמה נגדית פה. אוקיי? זה לא קשה. זה לא קשה, צריך טיפה לחשוב. מצאו דוגמה נגדית. אוקיי? האם אתם יכולים לחשוב על דוגמה נגדית שתלך את כל הדרך? אוקיי? צריך לבדוק איפה היא, האם היא לפשיצית או לא, אבל של פונקציה רציפה ש-f tag, טוב, זה אתם יודעים, אז רציפה במידה שווה ש-f tag לא חסומה, אז אומרים, f tag לא חסומה, כולו פגשנו פונקציה אחת כזאת בחיים, זה הדוגמה שעשינו לפני חצי שעה, נכון? x בחזקת, x בערך מוחלט בחזקת שלושה חצאים סינוס 1 חלקי x, נכון? זה הדוגמה היחידה שראיתם עד היום לפונקציה שהנגזרת שלה לא חסומה. מסכימים? אוקיי? האם היא רציפה במידה שווה? תיקחו קטע סגור, היא רציפה שם, כי היא גזירה שם, אז היא רציפה במידה שווה. מסכימים? אז F מהדוגמה מתחילת השעה הזאת, היא רציפה במידה שווה, אבל F תג לא חסומה. אוקיי? אז אני שואל אתכם עכשיו על איזה אחד משני אלה היא נופלת, כלומר, האם היא לפשיצית או לא, זה תחשבו. מה שכן, אז נכתוב את זה כהערה, טוב, אני קצת אגלה לכם בעצם. אני אגלה לכם. הדוגמה הנגדית ההיא, של פונקציה שהנגזרת שלה לא חסומה, היא דוגמה נגדית לפה. אוקיי? היא כן לפשיצית. איך אני יודע את זה? כי אם F לפשיצית, לפשיץ, וגזירה, אז F תג חסומה. כלומר, הכיוון הזה כן נכון אם יודעים ש-F גזירה. אוקיי? הסיבה שהוא לא נכון באופן כללי, שלהגיד לפשיצית, או רציפה במידה שווה, או רציפה, בשום צורה שהיא לא שולל קיום שפיצים. אוקיי? אז פונקציה יכולה להיות לפשיצית, אבל איפשהו מסתתר שפיץ. ולכן היא לא, הנגזרת שלה לא חסומה, כי היא הנגזרת. היא לא גזירה בכלל. אם היא כן גזירה, אז הכיוון הזה כן נכון, אוקיי? בסדר? אז בעצם, אני בעצם קצת עוזר לכם, מה זה מצאו דוגמה נגדית? אני מוחק את מצאו דוגמה נגדית. אז פה דוגמה נגדית, תהיה מה שראינו, x בערך מוחלט בשלושה חצאים סינוס 1 חלקי x, אוקיי? היא רציפה במידה שווה, צריך להגיד על איזה קטע, כן? על נגיד 0-1 סגור. היא גזירה שם, לכן היא רציפה שם, לכן היא רציפה במידה שווה. אוקיי? אבל היא לא ליפשיץ, כי אילו היא הייתה ליפשיץ, כיוון שהיא גזירה, אז היא הייתה גם עם נגזרת חסומה, והיא לא. אוקיי? ופה דוגמה נגדית, זה צריך למצוא פונקציה f לא גזירה. אבל כן, לפשיצית, וזה קל להנדס. אוקיי? בסדר? שמי לא לפשיצית? כי אילו היא הייתה לפשיצית, אז לפי ההערה הזאת, שזה בעצם משפט, ואני כותב לכם, הוכיחו, אז הנגזרת שלה הייתה חסומה. כי היא כן גזירה, אני יודע שהיא גזירה. אוקיי? אז אילו היא הייתה לפשיצית, הנגזרת שלה הייתה חסומה, אבל הנגזרת שלה לא חסומה, בשביל זה הבאנו אותה כדוגמה. בסדר? בסדר? ברור? אוקיי, אז תחשבו על הדברים האלה. אנחנו סיימנו פה איזשהו נושא של לדון בנגזרת ובמה נגזרת יכולה להיות, והקשר לרציפות ולרציפות במידה שווה. בפעם הבאה, משהו חדש ומגניב, כלל ופיתל.